מעניין כמה החברה שלי הרוויחה החודש. ג'אנה אחסונים. אני לא מאמינה. 50% רווח? יפה! אבל רגע, כמה החברה של אייל הרוויחה חודש? מה? איך? 60% רווח? אוף, איך הם תמיד מרוויחים יותר ממנו? אני לא מאמינה. איך אני יכולה לפתור את זה? אני יודעת. שרון, תעלי אליי למשרד בבקשה. בוקר טוב. מה קרה ז'אנה? מה העניין? יואו, את לא מאמינה, החברה של אייל שוב הרוויחה יותר ממנו. איך אפשר לפתור את זה? בתור המנהלת שיווק והפרסום, אני אלך שם לרגל ולראות מה הם עושים, ואני אספר אחר כך. רעיון טוב, שיהיה לך בהצלחה. עדנה, שום מילה ממה ששמעת פה. בטח, אני בונקר. שום מילה אני לא מספרת לאף אחד. שמחי עליי. עצרו הכל! אתם לא מבינים איזו אורחת הולכת להגיע אלינו. מי זאת? זאת אורחת מהחברה של ג'אנה אחסונית. היא שלחה לפה מרגלת. מה? מאיפה את יודעת? אני גם מנקה במשרד שלה. מה? כן, אני ניקיתי אצלה ושמעתי את זה. היא אמרה לי לא לגלות. וואלה, מה נעשה? כן, יואו. מה נעשה? מאיפה לי לדעת מה נעשה? יש לי רעיון, בוא נבלגן את המשרד ונעבוד עליה. כן, ממש חיה תסכים לבלגן את המשרד. בוא נחשוב על פתרון. אפשר להשליך אותה לחדר הארכיונים האלה שתחפש מינוסים. וואו, כן. כן, טוב. היא גם לא תהיה במשרד. היא לא תהיה במשרד. טוב, יאללה. עצרו הכל, המרגלת בדרך. מה? איזה מרגלת? מרגלת ממס הכנסה. מס הכנסה בודקים אם חברות חייבות להם כסף. אולי תלכי לארכיון לבדוק אם אנחנו חייבים להם כסף. קודם כל, מה את קשורה לזה? פשוט קפץ לי במחשב. ממתי את מסתכלת במחשב? את כל הזמן בטלפון. כן, חיה. לכי תבדקי בארכיון אם אנחנו לא צריכים כסף למס הכנסה. איזה ארכיון? איזה כסף? לכי, זה חשוב. כסף, ארכיון, טוב, אני אבדוק. יאללה, לבלגן! אפשר לשאול מי את בבקשה? משירות לקוחות ממליצים.
אני רואה שאתה עובד ממש קשה, לא כואב לך הגב? משחקת ברול סטארס, יפה. משתזפת בים, ככה בכיף. זה הסוד שלכם, אה? השעה 12 חברים, הגיע הזמן לריקוד ההורה. עוד מזהיב השדה שעזבנו אז, עוד הארץ נושאת יבולה, ועוד יפים הם הלילות בכנען, טרם השם. מה זה? מה זה המשרד המבולגן הזה? ואתם עוד מרשים לעצמכם לרקוד ב-12:15 בצהריים? אתם בטח ידעתם שמס הכנסה חייב לנו שקל. תראו, 1.5 מיליון שקל. ועוד 2 מיליון. 4 מיליון. רגע, ומי זאת? זאת היא מכשפה. איזה מכשפה? היא צועקת על המספרים ואז הם עולים, היא צווחת אליהם. איזה עולים? היא צורחת על המספרים, הם עולים, ואז המס הכנסה חייב לנו יותר כסף. מה? אוקיי, אני הבנתי. טוב, היה נורא נעים וכיף להיות פה. הבנתי את השיטה שלהם. מכשפה יש להם, אה? שלום בוסית! ברוכה הבאה, מרגלת שלי. ילדת השיווק והפרסום להזכירך. נו, מצאת שמה משהו? את לא מבינה, זה הרבה יותר פשוט ממה שאת חושבת. אוקיי, אז כל מה שאנחנו צריכות לעשות זה לבלגן את כל המשרד. לבלגן? כן, זה מה שהם עושים שם. ב' להגיד לכל העובדים לשבת על הרצפה. לשבת על הרצפה, לא על כיסאות? כן, הם יושבים שם על הרצפה, אני יודעת. ג' כדי שחלק מהעובדים ישחקו, וחלק מהעובדים ישתאספו עם כובע מצחייה ומאוורר. אוקיי, אנחנו נסדרים את זה. ובשעה 12 בדיוק צריך לרקוד את ריקוד האור המשותף לכל צוות העובדים. שהם ירקדו? כן. והכי חשוב, צריך לצעוק על כל המספרים שבדפי החשבונות כדי שהם יעלו. מה? מאיפה המצאת את זה? יש להם מכשפה אחת שהיא צועקת על המספרים והם פשוט עולים לבד. אוקיי, אנחנו מסדרים את זה. טוב, ביי, בהצלחה. ביי, בהצלחה, ביי. לכל העובדים היקרים, הודעה חשובה. החל מהיום אתם מתבקשים לבלגן את המשרד. כולם עובדים בישיבה על הרצפה, ובשעה 12 בצהריים כולם נפגשים בחדר האוכל לריקוד הורה משותף. מאחלת לכולם יום מקסים ועבודה נעימה. עכשיו החלק הכי כיף. 3,000 שקל, תעלה! 4,000 שקל, תעלה! 5,000 שקל, תעלה! 7,000 שקל, תעלה! וואי, תסתכלי, רווחי החברה שלנו גדלו ב-50%. וזה עוד כלום, רווחי הייצוא שלנו עלו ב-70%. מעניין איך זה קרה. אני לא זוכרת שעשינו משהו חשוב. זה בטח בזכות המכשפה חיה. איזו מכשפה? לא משנה. המטרה מקדשת את האמצעים.